מיצי עץ. אוקיי, מיצי עץ, אחמד טיבי, מחר 13 חברי הכנסת של הרשימה המשותפת לא השתתפו בישיבת הכנסת הטקסית להשבעה כחלק מהשביתה הכללית עליה הכריזה ועדת המעקב כמחאה על גל הרציחות ביישובים הערביים ואוזלת יד המשטרה. אגב, משפט ארוך מדי, באופן כללי אני אומר. מערב פרוע ונשק משתולל. בקיצור, הטקס שבו כל חבר כנסת אומר, מתחייב אני לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה, נדמה לי שזה הנוסח או משהו כזה. אתה יודע, יותר טוב מכולם. אני עשיתי את זה, אבל הזיכרון זה לא מה שהיה פעם. בכל זאת גם עברו כמה שנים. בכל מקרה, אז חברי הכנסת הערבים לא מצאו תירוץ. למה לא להגיע ולהישבע אמונים? אין דבר כזה. כל חבר כנסת חייב בסופו של דבר להישבע מול המליאה, זה יקרה במוקדם ובמאוחר, וספציפית טיבי עשה את זה כבר מאז, מה, 96? לא, הוא עושה את זה. עושה את זה כל הזמן, אני לא חושב שזה העניין. אני חושב שמה שהם רוצים להגיד פה, גם כרגע קיבלו קרדיט אדיר מהציבור שלהם, שהיה מוכזב מהם בבחירות של מועד א', שהנושא הזה, למרות שיש פה אנשים שהרבה פעמים אומרים, זה חברה כזאת וכל זה, יש תחושה אמיתית בציבור הערבי שלא עושים מספיק לטפל באלימות. יכול להיות שגם פנימית הם לא עושים מספיק, אבל התחושה שלהם שהממשלה לא עושה מספיק. למה זה נופל על הכנסת? למה זה נופל על המשטרה? למה זה לא נופל עליהם עצמם? אז הנה, אז הם מנסים לעשות. אומרים, הנה, אנחנו מעלים את זה לסדר היום. אנחנו מדברים על זה כרגע. בסוף זה ממצא מצוין את ההתנהלות של חברי הכנסת של הרשימה המשותפת. כשצריך אותם שמה, בכנסת, שיעשו את מה שצריך, ולא יתנגדו להצבת תחנות משטרה באום אל-פחם, ולא יפגינו כשהמשטרה באה לממש לא רק את הריבונות, אלא להציל אותם, את החיים שלהם, הם נעלמים, כי החיים של הערבים שנרצחים שם, ואני אומר את זה בצער וכאב, ושאנחנו חייבים לטפל בהם, לא מעניינים את חברי הכנסת הערבים. למה אתה אומר את זה? כי זה לא מעניין אותם, כל מה שמעניין אותם זה הקוקטיילים שלהם בחול והצעקות על הכיבוש. אתה יכול להגיד זה או על כל חברי הכנסת? אני אומר את זה כי ככה הם מתנהגים. אז הנה, הם מנסים, הם התנגדו שהמשטרה תיכנס, הם התנגדו לזה, הם הופכים את זה עכשיו לנושא הכי חשוב. זה ההיעדרות הזאת עם ההשבעה, זה מה שישנה את המצב? לא, גם ההיעדרות זה לא פתרון. אז תבוא ושינמו על המצב הזה, אני חושב שזה טעות. ואגב, זה גם מסוכן. לגופו של עניין, אני חושבת שהפתרון צריך להיות הרבה יותר מקיף, ואני חושבת שהטיפול צריך להיות קודם כל דרך מחלקות הרווחה, וכן הגיוס של המשטרה, אבל לא בדרך הזו. אוקיי. צריכים להכניס אותם קודם פנימה.